שמי רוני פרלמן, אני מירושלים, אני פעילה במחסום וואץ', ואני מתייחסת לשאלה מה הכי קשה לי בסכסוך, עם הסכסוך הערבי הישראלי. אני גדלתי בצ'כיה, אני איבדתי את כל כל משפחתי בשואה, ואני כשייכת לקבוצה, לעם היהודי שכל כך סבל, קשה לי מאוד עם הכיבוש ועם כל העוולות של הכיבוש, וזה הכי רחוק ממה שאני חושבת שיהודים צריכים לעשות במדינה שלהם שקמה אחרי השואה, לדכא עם אחר ולשלול ממנו זכויות אדם.